קודם כל אני רוצה לברך על ההפגנה המיוחדת המדהימה הזאת שארגנה קהילת יד ביד ביפו. יהודים, בעיקר יהודים, אבל גם ערבים שמאמינים שאפשר בשותפות יהודית ערבית להביא כאן לשינוי פוליטי וחברתי. זה דבר שהוא מבורך, ואני נמצאת כאן ואני חושבת שזה דבר מאוד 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 חשוב שיקרה וכמה שיותר. אנחנו רוצים לחיות בשקט. זאת העיר שלנו. אנחנו מגדלים פה ילדים, אנחנו מתבוננים לשכנים שלנו בעיניים, מחייכים, מתחבקים, אוהבים, אהובים. אנחנו לא רוצים לאבד את זה. אנחנו לא מאמינים במלחמה. אני באופן אישי, אני אדבר על עצמי, לא מאמינה בכיבוש. אני לא מאמינה בלעשות עליהום על החלש. אני לא מאמינה בלרמוס את האחר. לנו נמאס מהמצב, נמאס לנו שמשתמשים בנו למלחמות פוליטיות, נמאס לנו מההסתה, להרגיש ממש את הגזענות, גם ביפו, גם מחוץ לה, שמובילות למלחמות האלה, ואנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים להגיד לא, זהו, מספיק, אין, לא רוצים יותר. אני ערבי ולא בכל מקום מקבלים אותי כמו שצריך, או שסם צועקים לי ברחוב, יואו, אתה ערבי, יש לך מפתע, יש לך מה, מאיפה אתה, מאיפה זה, מאיפה זה? וזה לפעמים גם קצת מציק. גזענות! לא! שותפות! כן! גזענות! לא! שותפות! כן! אנחנו קהילה פלסטינית יהודית. אנחנו מאמינים בשותפות שמדברת גם על הדברים הקשים, גם פוליטית. אנחנו לא מדברים רק על דברים כיפיים. אנחנו מתמקדים ומתמרכזים בנושא החינוך. אבל אי אפשר לחנך ילדים לשותפות מלאה בלי שההורים והפעילים בעצם ידברו על הדברים הכואבים, וזה בעצם הדרך שלנו להגיע לשותפות שאנחנו שואפים אליה. מבחינתנו החינוך הזה שבחרנו להיות בו, הדו-לשוני דו-לאומי, הוא באמת הדרך שלנו להגיע לחיים המשותפים האלה ביחד בצורה אמיתית. כאילו זה הילדים שלי עם הילדים שלהם, עם הילדים שלהם. אין לנו ברירה, אנחנו חייבים להסתדר. אנחנו חיים פה ביחד, אז כדאי שנלמד את התרבות אחד של השני, את ההיסטוריה אחד של השני ואת השפה אחד של השני. כי באמת יש פה עיר שגדלים ביחד, יהודים וערבים, חיים ביחד, ברחוב ביחד, בבתי ספר כאילו מכריחים אותנו לבחור. זאת אומרת, מייצרים מין סיטואציה כזו שאתה צריך להיות או בבית ספר יהודי ממלכתי, או בבית ספר ערבי ממלכתי, או שאתה לומד בעברית, או שאתה לומד בערבית. כל המציאות של החיים בישראל, שמבוססת על הפרדה בין הערבים ליהודים, סופה תמיד מלחמה, סופה שנאה. לכן, בעצם המחשבה המדהימה הזאת להביא ילדים להפגנה בעד השלום, בעד אחוות העמים ונגד המלחמה, ולמען חינוך משותף, אני חושבת שזה דבר מאוד מאוד חשוב ומבורך, ויכול להיות שזה גם הצעד הבסיסי הראשוני שצריך להתחיל ממנו. להתחיל מגיל קטן מאוד, לחנך את האנשים שהנה, ערבים ויהודים יכולים להיות ביחד, ויש להם הרבה מן המשותף, ורק החינוך המשותף ורק החיים המשותפים יכולים לקרב בין שני העמים ולקרב את השלום ואת סוף הכיבוש.